דירת חמישה חדרים מרווחת מוצעת למכירה בארמון הנציב. שכונת מגורים שקטה מצטיינת במגוון השירותים החברתיים שבה, ובנוף מדהים סביב. בתי ספר, גני ילדים, פארק, בתי כנסת, שירותי בריאות ומרכז מסחרי, כולם במרחק דקות הליכה בודדות, כמו גם הטיילת עם הנוף המדהים אל העיר העתיקה. הבית מכיל ארבעה חדרי שינה, סלון, חדר אמבטיה, שני חדרי שירותים, מטבח, חניה מקורה ושני מרפסות הפונות מערבה. בבית מותקנת מערכת משולבת, סולרית וגז, המספקת מים חמים 24 שעות ביממה בחיסכון מקסימלי. חצר אחורית נחמדה שבה ניתן גם לבנות סוכה. מערכת מיזוג האוויר מרכזית לבית כולו ממזגת אפילו את המטבח. לבית צמודה דירת סטודיו עם כניסה נפרדת, המושלמת לאירוח או להשכרה. הבית ממוקם לא רחוק מכביש חדיש, המחבר את השכונה ישירות לשכונת אלפיות, לקניונים ולמרכזי המסחר הגדולים בירושלים.